קשה לתאר את דמותו, ואני אתחיל לומר מה אנחנו לא יודעים. לא יודעים איפה הוא נולד, לא יודעים מתי הוא נולד, לא יודעים אצל מי הוא למד, הוא לא כתב כמעט שום ספר, ומה שנדמה לנו אנחנו יודעים עליו זה כנראה אגדות. בכל זאת, האיש הצליח לשנות את פני היהדות במזרח אירופה, ואחר כך בעולם בצורה דרסטית, למרות שלא הייתה לו לא היה לו שום ייחוס, הוא לא כתב ספרים, ולא היה לו רב חשוב, וזאת תופעה היחידה במינה בתולדות היהדות. אז מה יש לנו בטקסט הזה? שהבש רואה שד שקורא ספר, הוא מתפלא איזה ספר קורא השד הזה, מסתבר שהשד קורא ספר של הבש עצמו, הבש יודע שהוא לא כתב שום ספר, ואז חוזר לתלמידים, שואל מי כתב, רואה את הספר ואומר, זה לא מילה אחת שאני כתב. והסיפור מאוד מאוד יהודי ומאוד מאוד אנטי-יהודי בעת ובעונה אחת. מצד אחד, גם השד קורא ספרים, אבל בשביל הבש לכתוב ספר זה דבר דמוני. אז פה אנחנו יכולים לראות למעשה את השד, שהוא מייצג פחות או יותר את העולם הרבני, ומישהו שהוא לא רוצה שהוא יהפוך להיות אדם שיש לו ספר, בניגוד לכל האקדמאים שהיו שמחים אם היו כותבים ספר עבורם. מדוע כל כך כואב לו שיש ספר בשמו? לדעתי פה נמצא המפתח של הבנת הדמות של הבש. ספר הוא מחיצה בין הקורא ובין המחבר. הבש בנה את העולם הרוחני שלו על קשר בלתי אמצעי, בעל פה, בשפת דיבור, ולא על כתיבה. זה שינוי קרדינלי בעולם היהודי, כאשר הבסיס של העולם היהודי עד היום הוא קריאה משותפת בטקסט, בין אם זה תנ"ך, בין אם זה תלמוד, בין אם זה ספר אחר. יש טקסט, הטקסט מחייב ולומדים סביב הטקסט. הבש רוצה להיות גם המחבר וגם הטקסט, אבל מחבר שיכול לשנות את הטקסט כל הזמן. כאן נמצא לדעתי החידוש הגדול ביותר של הבש, שהמדיום המרכזי שלו זה הקול, בקוף. כפי שאנחנו יכולים לראות ממסורות שהשתמרו בידי תלמידיו, הקול, לפעמים הקול הרם, הוא למעשה האמצעי החשוב ביותר שלו. הקול אומר, הקול בקוף, אומר שאדם לוקח אחריות ישירה לאנשים שהוא מדבר איתם. אז בציטוט שמצטט אחד מתלמידי הבש, משה מדולינה, הוא מספר שהבש סיפר שהגיס שלו, רבי גרשון מקוטוב, אמר לו משל. והמשל, אני מסכם אותו, שני אנשים הולכים ביער, אחד הוא פיקח, אחד הוא שיכור. אני חושב שלפחות לעניין של שיכור זה ממש ריאליה. והם פוגשים שודדים. השיכור, כיוון שהוא שיכור, הוא הולך לאט, הוא מקים אותו, הוא לא מרגיש שום דבר, הוא מרגיע לעיר ולא זוכר שום דבר. האדם הפיקח רואה את הרוצחים, והוא בורח מהר ומספר בעיר לאנשים שיש שודדים ביער. מי הוא השיכור ומי הוא הפיקח? לדעתי אפשר להראות שהשיכור הוא רבי גרשון מקוטוב, שהוא היה מיסטיקון, והוא היה מצוי במצב של אקסטזה, במצב של אקסטזה קיצונית שמישהו לא מרגיש מה קורה לו. הבש הוא הפיקח שיודע איך להימלט מן השודדים ואיך לעזור לאחרים שהם לא ייכנסו למצב הזה. זהו משל שהוא לא חדש, אלא נמצא בספרות של המיסטיקה האסלאמית בצופית. והוא למעשה השוני בין אקסטזה קיצונית ובין מצב נשלט. אם הניתוח שלי נכון, הרי הבש הוא מיסטיקן, אבל מיסטיקן שהוא לא רצה להיכנס למצבים קיצוניים, אלא הוא רצה להישאר חלק מתוך החברה שבה הוא חי,
ולהיכנס למצבים של דבקות עם האל רק לזמן קצר במהלך התפילה. ולאט לאט עולה בעולמו הדתי ההנחה שהוא אדם בעל שליחות לאומית. בדרך כלל אצל היהודים מנהיג בה"א הידיעה הוא המשיח. בנצרות זה קצת קשה משום שהמשיח הוא רק אחד. ביהדות יש סיכויים לכל אחד. גם הבש חשב ככה, אבל הוא לא רצה להגיד את זה בפה מלא. והנה, בטקסט היחיד שבש כתב, הוא כתב כנראה רק עמוד וחצי. לא יודע אם הוא כתב, הוא הכתיב למשהו. עמוד וחצי, שזה תעודה מדהימה בחשיבותה, שעוסקת בין היתר בשיחה שהיה לבשט עם המשיח. אתם יכולים להגיד, אם הבשט מדבר עם המשיח, זה סימן שהוא לא משיח. אבל זו מחשבה פשטנית. הבשט היה הרבה יותר מתוחכם. אז הבשט שואל את המשיח את השאלה הקלאסית, מתי הוא יבוא? אבל המשיח הוא משיח מאוד מתוחכם. הוא לא רוצה להגיד לו את התאריך שהוא יבוא, ובמקום זה הוא אומר לו, כמו כל יהודי טוב, כך אומר המשיח. בזאת תדע, בעת שהתפרסם לימודך, והתגלה בעולם ויפוצו מעיינותיך החוצה. מה שלימדתי אותך והשגת. זו תשובה מאוד מסובכת. מדוע? כי בדרך כלל התפיסה המשיחית מניחה שמשיח בא מתי ששולחים אותו. ולא תלוי כל כך במה אנחנו עושים. ופה המשיח אומר, בכלל לא תלוי בי, זה תלוי בך. המשיח בכלל אומר, אין לי שום אחריות. אני לימדתי אותך, ועכשיו זה up to you. אתה צריך עם זה לעשות משהו. המשיח יוצא מן המשחק למעשה. הוא אומר, אני כבר לימדתי אותך, אני אבוא, אבל זה תלוי בך, ואל תשאל שאלות. אבל המשיח הוא נדיב, ואומר לו, איך יהיה בזמן שהוא יבוא? אנחנו נראה מה זה יקרה, הוא יבוא. מה יהיה כשהוא יבוא? ויוכלו גם המה, זאת אומרת כל היהודים, לעשות ייחודים ועליות כמוך. זו תשובה מעניינת, שאומרת למעשה שהבשט, שהוא עולה למשיח, ועושה ייחודים, הוא מדבר עם המשיח, הבשט כבר נמצא בזמן המשיח. הוא צריך לגרום שגם אחרים יעשו כך. מה הבשט אומר למעשה פה? שכולם יהיו כמוני, כמו הבשט, יבוא משיח. באמת המשיח יבוא אז? מסתבר שלא, משום שאין לו לאן ללכת למשיח, כי כולם באו אליו. מה שהמשיח אומר לו, למעשה, אתה כבר באת אליי, ואתה צריך לגרום לכולם לבוא אליי, וכשכולם יבואו אליי, אני אבוא. ככה הבשט בונה את הדמות שלו, של אדם שאין כמוהו, ולא היה כמוהו, והכל תלוי למעשה רק במעשה. מה חשב הבשט על הגאולה? כי זה בסך הכל חלק מתוך המסר החסידי שלו. הבשט בנה תפיסה שהיא יחסית חדשה של מה זה גאולה, האומרת שיש גם גאולה פרטית וגם גאולה לאומית, ושתי הגאולות האלה קשורות זו בזו, ואי אפשר לנתק ביניהן. דהיינו, מצד אחד יש הישג פרטי מיסטי קיצוני, הוא יכול לעלות ולדבר עם המשיח, אבל הוא רוצה להשתמש בזה כדי לגאול את האחרים. הנה אחד המסרים החשובים שעוברים כל הזמן בין הבשט. בסוף הגאולה היא גשמית, היא כללית, ואיננה עניין של האינדיבידואל. מה זה אומר מבחינה סוציולוגית? אדם אחד לא יכול להיות אדם רוחני. היחידה החשובה היא הקבוצה או העם. המיסטיקון הוא כלי לפעולה שהיא מטה-מיסטית. הפעולה החשובה ביותר בסופו של דבר זה בתוך ההיסטוריה הגשמית ולא בתוך הרוח. אם נסתכל כך לדברי הבשט, נוכל להבין למה הוא מייסד החסידות. החסידות נבנתה כקבוצות שחיות פחות או יותר יחד סביב אדם קונקרטי, בזמן קונקרטי, שבאים אליו לקבל עצה על דברים קונקרטיים, ולא עצות רוחניות בעלמא.
עבור הסתכלות של אדם מודרני, אנחנו יכולים לומר שהחסידות עוסקת בדברים שאין להם אחיזה במציאות. עבור החסידים עצמם, המציאות הגשמית נתפסת למעשה כמרכז החיים הדתיים. הוויכוח הגדול על מה זה חסידות בין מרטין בובר וגרשום שולם, זו הייתה למעשה השאלה המרכזית. שולם חשב שהגאולה היא עניין רוחני בלבד, ובובר חשב שזה הכל עניין קונקרטי בלבד. שניהם צדקו ושניהם טעו. הבשט עצמו הייתה לו תפיסה כוללת יותר משני הענקים של המחשבה היהודית. משום כך, לפני שמדברים על הכללות גדולות על מה זה חסידות, כדאי להסתכל גם בטקסטים. מעט הטקסטים שיש לנו מהבשט מלמדים למעשה על המתח הזה. בין אדם שרוצה לחיות חיי רוח, ובין אדם שמבין שיש מעבר לחיי הרוח גם מסר לאחרים, משום כך הקול והדיבור והיחס הישיר עם בני אדם זה חלק מתוך המיסטיקה שלו. זו לא פשרה עם המציאות, אלא הדרך לחיות בתוך המציאות. בספרות החסידית מאוחרת יש שאלה שחוזרת הרבה פעמים. למה האדם שעלה למרום וגאל את נפשו חוזר לעסוק בעניינים של הקהילה? התשובה היא מאוד ברורה. גם משה רבינו עלה למרום ובכל זאת חזר. אפשר להשוות את המצב הזה לסיפור המפורסם של אפלטון והמערה, אבל הדמיון הוא חיצוני בלבד. אפלטון מעולם לא בנה קהילה, גם שום פילוסוף אחר מאז אפלטון. מסתבר שכדי לבנות קהילה מי שצריך להיות המיסטיקון. Есть ли в книгах учеников Бешта, позднейших цадиков, учителей, что-то про те три вещи, которым Бешт научился наверху, но которые ему запретили рассказывать, передавать? על מה זה הדברים הפשוטים האלה? רק 3 דברים ו3 סגולות. כל אחד רוצה לדעת מה זה. כאילו, אם הוא יודע, תבוא הגאולה. אני חושב שאני יודע, ואני לא אגיד לכם את זה. אתם תנסו ותראו שזה לא עובד. נניח שמות. כל מי שיקרא הרבה ספרות החסידית שקשורה לבשט, הוא יראה שיש שם אחד שהוא מאוד מאוד חשוב. וזה נקרא שם בין מ"ם בית אותיות. הבשט אומר לבן שלו, צבי הירש, שכשהבשט ימות, הוא יהפוך להיות לשם בין מ"ם בית. וכשהוא רוצה לדבר איתו, שהוא ישתמש בשם מ"ם בית. אני חושב שזה, לפחות אחד מהשמות זה זה. אני מאמין שזה לא. וכך עלה, אבל אמרתי לכם שאני לא אגלה. הדבר המעניין הוא לא כל כך מה הפרטים האלה, אלא האמונה שהאדם יכול בצורה פשוטה יחסית להביא את הגאולה.